העולם הוא מאמה. למה צריך שידוך? למה? מה פתאום שעון זהב? מה? ולמה צריך מבחנים? למה? ממתי ילד נחשב לגדול? ממתי? כאשר הוריו מחליטים בשבילו, או אולי כשהוא מחליט אולי להיות גדול בעצמו. אולי אני ילד תמים, אולי מין שוטה קטן וחרש, אך אינני מבין אני מה יש להוריי, מה יש? מדוע חגד לי אלוה הרחמן? מדוע שלא תשאירני קטן? מדוע חגד לי אלוה הרחמן? מדוע שלא תשאירני קטן? מדוע שבוע טוב וערב טוב. שמחה וססון ליהודים, אה? חינגה והילולה, מה? יסלחו לי מרנן ורבנן שמשבית שמחה אנוכי. אני השומר על מוסר ומידות, הכל לשם שמיים. איי, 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 לכן היושב על כיסא הכבוד יסתירני בסתר כנפיים. איי, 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 יסלח לעוונותיי ויחפר על שעים, כי אני הצדיק ואתם רשעים. אין כמו כינור וקשת להוביל את המנגינה. הכינור הוא אבי אביהם של כלי הנגינה. יש לו צליל קורע את הלב, יש לו בכי, יש לו צחוק, והוא נכנס אל הנשמה. הנה הוא מוביל קדימה בקדנצה נהדרה, הנה הוא מוליך למעלה את אוקטבת היצירה. שוך בקשת, שוך בקשת, שוך בקשת, על הכינור. פורטה פרסטו, פורטה פרסטו, פורטה פרסטו, בלי לעצור. מרץ, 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 קחו קשת או עד עתיקה. קצב, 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 קצב.